רגע לפני שמתחילה שנה חדשה, רגע לפני שמתחילה עונה חדשה, רגע לפני ההתייצבות על קו הזינוק. מכבי תל אביב ושאר קבוצות היורוליג נפגשות למשחקי הכנה האחרונים. אבל עכשיו, הקבוצה של עודד קטש מול זו של דימיטריס איטודיס וקבוצתו מאיסטנבול, הלא היא פנרבחצ'ה. הדר הולך הפוך מהחסימה בפעם הראשונה עם החסימה בפינה השנייה ומגיע ללאפ אחרי המדר של... בלעדיו לא מגיע לגבעים מוכרים מבחינתה בטורניר גביע העולם. רומן סורקין עם הפיק אנד רול הגבוה, עם לורנזו בראון, עם בולדווין ותמיר פלט, שהוא פנוי, מגיל את כל אירופה בשנתיים האחרונות, שזה הולך פנימה, בטח שהוא לובש צהוב, מה שנקרא. תמיר פלט כבר שני איבודי כדור בשני הפוזיישנים האחרונים, קלטס גם הוא מראה לנו שאפשר לאבד כדורים, ובצד השני, קבלו את זה. אז אנחנו מכירים את זה מאלת בשלהי העונה שעברה, אנטוניוס קליבלנד, כדור חוזר של רומן סורקין, ריברו, די ברטולומאו, יופי של הנעת כדור שם, דומינקו עשה פה את הדבר הנכון. אורנה אוספלט עכשיו מסתובב, זה מתעתה בהנחות. ואת רזן פטרוביץ, זכרון לברכה. בולדווין. לא היה סקור אם הוא מוסר לאליופ לניבו, זורק, ריבאונד, חוזר להיות צהוב, עכשיו בולדווין משאיר מאחורי הגב, יופי לקליבלנד, מיושר גם הוא לטבעת, אצלו זה נכנס, ופתאום זה 8 הפרש מכבי תל אביב, שעושה פה ריצת 9-0, מפגשים את החסימה מניבו שלא ממש חוסם, הכדור הולך לדיברטולומאו, 3 שניות לזרוק, 2 שניות לזרוק, דיברטולומאו משתחרר, זורק וקולע. פלט פותח אצל קטש במחצית השנייה, מה שלא קרה בראשונה, וניבו הולך לשתי, לזריקה פלוס השתיים. נקודות. בונזי קולסון. שלשה בעבירה. בונזי קולסון, בכל מה שקשור לצבירת נקודות, יודע את המלאכה מכל הטווחים. בלט לשלוש. בלט מדויק. זריקה לא פשוטה, אבל עדיין 12 הפרש צהוב. בראון. 15 הפרש צהוב. נחסם של ידי פפייאניס, ועכשיו זה שלושה מול אחד, קלטס לבד יסיים את זה, והנה ההפרש, הפרש השיא, נחתך לו משמעותית, עכשיו המסירה לא טובה, והנה שלושה מול אחד, ווילביקין, זה את הדבר הנכון. פנר העלתה בה מתחילת הרבע הזה את רמת הפיזיות. טולומאו. רבעונד התקפי נוסף צהוב, קליבלנד, מדויק. והיה חייב להיפטר מהכדור. עיבוד כדור חמישי לתמיר בלט, אבל כשמאבדים בצד השני... ברגע שלא הייתה לו את הזריקה הראשונה, הוא היה צריך לוותר, היה קלוזר טוב של סיסטינה. יופי של כדור של קלטס, סיסטינה רק היה צריך להסתובב ולהניח, וההפרש יורד לו לחמש. לא מספיק מדויק, והנה מדר עכשיו באחד על אחד מול תמיר בלט! איזה ים מדר! תראה את זה, יא סמוד. אין סמוד מזה, מכבי תל אביב צריכה פה נקודות כדי להיות רגועה לפחות זמנית. בולדווין, ניבו! עם הסנטר הוא מנחית. כך עושים זאת נכון. מליך, צריך לזרוק, זורק, יכנס עם הלוח. לא ממש. זהו זה, תוצאת סיום לפניכם, מכבי תל אביב. מצליחה לעמוד בפני הלחץ הטורקי של הדקות האחרונות.